מה היא רוצה? ועודכם, היא מבקשת גט. אז מה הילה לגט הזה? ועודכם, היא לא אוהבת אותו יותר. אין הילה. אני לא חוזרת. זה סכום עבר. אתה שאין ביכולתנו לכפות דבר על הבעל בשלב זה. בית דין בעולם שיכול לחייב אישה זו לחיות עם גבר זה. איש טוב ובעל טוב גם כן. הוא שונא אותי. האישה הזאת לא רוצה אותך. אז הם לא מתאימים אחד לשני. בעל למופת. הוא מתעלם ממני ומהצרכים שלי כל החיים. כדף קשור יש לו יותר שמחה ממנה. תלבי, למה אתם מתקרים אותי? לספיק. האם דעתך נחה עליך אם תיתן לאישה זו גט? לא, כבוד הרב.